חנה אזולאי הספרי, שחקנית מזה 2 ויוצרת, אני תסריטאית, מחזאית, בשנה האחרונה גם זכיתי להיות במאית. כל החיים שלי אני פותחת עוד דף ועוד דף ועוד דף ועוד דף. והיום פתחתי את הדף של הרב חיים יוסף דוד אזולאי, שאני אחת מהבנות בשושלת שלו. אבא שלי ידע את כל התנ"ך בעל פה, הוא היה חתן תנ"ך של הנגב, ידע את כל, באמת, הוא היה ידען גדול בתורה. אבי היה עיוור. אחד מהדברים שאני זוכרת, שכמובן לא ידעתי על זה כלום, אני רק זוכרת אותו, לומד את ספר הזוהר כמעט כל יום, יחד עם עוד הרב בן גיגי. אז ככה שגם אם לא ידעתי, ידעתי. תשמע, אחד הדברים שאני זוכרת בתור ילדה, זה את יכולת ההכלה של ההורים שלי, את כל השגיונות של הציונות והחילוניות. הכל אפשר לשאת, תיסע בשבת, העיקר תבוא הביתה, תאכל חמין, או שתהיה ביום שישי בהדלקת נרות. יש חוכמת חיים שכבר איבדנו אותה עם ההקצנה של הדעת. חבל. ואני חושבת שהאיש הזה לא היה קיצוני. הוא היה איש מאוד פלורליסטי, מאוד מכיל. אז אולי שם משפחתי, שם נעוריי, קשור לרב חידה. רבי חיים דוד יוסף אזולאי. אז תמיד סקרן אותי לדעת מי זה האזולאי הזה שמדברים עליו כל כך הרבה. מי זה הרב חידה הזה? הוא נולד וגדל בחברון ובירושלים, ואחר כך עבר לליבורנו באיטליה. התפיסה שלו היא כל כך רחבה והיא כל כך חדשנית גם ביחס להיום, בעניין לימוד תורה. מורה שאין לנקד ספר תורה כדי שהאדם יוכל לדרוש כמה כוונות. ספר תורה אינו מנוקד כדי שיוכל האדם לדרוש מה שירצה, כי האותיות כשאינם מנוקדות סובלות כמה כוונות ומתחלקות לכמה ניצוצות, ומפני זה נצטווינו שלא לנקוד ספר תורה. כי משמעות כל מילה לפי הניקוד, ואין משמעותה עם הניקוד. כי אם עניין אחד, ובלי ניקוד יוכל האדם להבין כמה עניינים נפלאים, רבים ונכבדים. והבן זה כי תצטרך זה בהרבה מקומות. אפשר לראות את העולם בכל כך הרבה אופנים, שכל אדם שהוא עולם ומלואו, יש לו את הזכות לפרש את העולם כראות עיניו. וזה מדהים בעיניי. אנחנו חיים בעידן שבו הזכות של הבן אדם לפרש את העולם כרצונו היא לא דבר מובן מאליו, הוא די חדש מבחינתנו, נגיד עם הפוסט-מודרניזם זה התחיל. חשבנו שאתה יודע, אנשים, היו אידיאולוגיות בעולם, והיית חייב להיות משוייך לאידיאולוגיה אחת, נכון? בדרך כלל, או שאתה קומוניסט, או שאתה סוציאליסט, או שאתה ימני, או שאתה שמאלני, או שאתה קפיטליסט, או שאתה וכו'. בשנים האחרונות התבניות האלה התחילו להישבר, באמת עם התפיסה הפוסט-מודרניסטית, ולחשוב שהוא כתב את זה בשנת 1750 בערך, אני מניחה, משהו כזה, הוא נולד ב-1727. זה צריך להיות אדם עצום, או מאוד יכול להיות שהייתה פעם תפיסה רב-תרבותית, או הייתה פעם תפיסה שמכבדת כל אדם באשר הוא ועולמו. ועם השנים אני חושבת קמו כוחות שוק, או נגיד כוחות שתלטנים, שכפו על הבן אדם לחשוב רק מה שהם רצו, פשיסטים, הכנסייה הקתולית, כל מיני תפיסות שרווחו והשתלטו בכוח הזרוע. צריך להכניס את זה במערכת החינוך, קודם כל. העניין הוא שגם צריך, אני חושבת, להוריד את זה מהמגדל השן שלו. מה שאני תיארתי לך בילדות, הרב חידה, זה שם, זה רחוק ממני וכו' וכו'. קודם כל, את הטווח הזה צריך להרוס מהיסוד לדעתי. צריך להנגיש את זה ולהפוך את זה למשהו שהוא שייך לכולם. זאת אומרת, חוץ מזה שמה שאמרת נורא יפה, שאני אשלם, כאילו העולם לא נהיה שלם אם אני לא מביא את החלק שלי, זה גם צריך להיות הפוך.
העולם לא יהיה שלם אם לא נחלק את התורה הזאת לכולם, את הידע הזה לכולם. בכלל, כל ידע צריך... אני לא אוהבת אליטיזם. לא אוהבת את הדבר הזה, אני שונאת את זה, כי אני חושבת שאתה לוקח את הזכות שיש לבן אדם הכי פשוט, את הזכות שיש לך, אתה לוקח את זה ממנו. בזכות מה? בזכות שאתה בעל המאה, ולכן אתה צריך להיות גם בעל הדעה ובעל הידע. זה חייב להיות של כולם, ובטח ובטח דבר כזה שאני חושבת שהוא נפלא. חיבור להיסטוריה שלך ולמקורות שלך ולמסורת שלך, זה חיבור הכרחי לכל בן אדם. כל בן אדם לא יכול להיות שלם, לא יכול להסתכל לעתיד, אם הוא לא יודע מה העבר שלו.